שמי שמוליק, שם משפחה פפרמן, יליד 1947, כרגע תושב כפר מישר. למעשה הגעתי למושב כשהייתי כבר בן 3, הגעתי לפה יחד עם הוריי שעלו מפולין אחרי השואה. למדתי בבית ספר האזורי כאן, לאחר מכן המשכתי בתיכון רחובות, ובשלב מסוים, במקום להתגייס לשירות סדיר רגיל, התגייסתי לצבא במסגרת העתודה האקדמית, זה היה ב-1965. התחלתי ללמוד באוניברסיטת תל אביב, זה היה המחזור הראשון שהתחיל ברמת אביב, ואז בדיוק האוניברסיטה עברה מיפו, מאבו כביר, לתל אביב. אני התחלתי ללמוד, למדתי שם מזרח תיכון ולימודי ערבית. לאחר שסיימתי את הלימודים, התגייסתי לצבא, והגעתי אז אחרי רעיון, כיוון שהיה לי רקע, היה לי בסיס בערבית, גייסו אותי למה שלימים נקרא 8200, אז קראו לזה 848. הוצבתי במפקדה, כשהמטרה הייתה להכשיר אותי כקבר. מה זה קבר? לא היה לך יעד להגיע לזה. רצית להיות משהו אחר. אני כמושבניק חלמתי אחרי הלימודים להגיע ליחידה קרבית, צנחנים, שריון, משהו כזה. מכיוון שהיה לי רקע בסיסי בערבית, הצבא והייתי עתודאי, אני צריך לספר גם שבמסגרת העתודה עברתי טירונות חי"ר, ולאחר מכן קורס מ"כים בשבטה, גדוד נחל 906, ולמעשה הייתה לי הכשרה בסיסית של חייל חי"ר, ורציתי להמשיך במסלול הזה. כמובן... יש שאלה, אם אתה רצית מאוד להגיע ליחידה קרבית, כן. מה משך אותך להגיע לעתודה האקדמית? סקרן אותי. אני מאז ילדותי, אני אהבתי ואוהב עדיין מאוד היסטוריה. אני אקדים את המאוחר למוקדם, כיום אני עושה תואר נוסף בהיסטוריה כללית באוניברסיטת תל אביב. ובאותה תקופה, בתקופת התיכון, היו לי כמה מורים שהשפיעו עליי לכיוון ההיסטוריה והלימודים ההומניים. ויותר עניין אותי, והחלטתי שאני מתגייס לצבא במסגרת העתודה האקדמית. כשהגעתי לצבא, אחרי שסיימתי את ה-BA, עם הכשרה של חייל חי"ר, ראיינו אותי, וכיוון שידעתי ערבית ברמה הבסיסית, כי באוניברסיטה למעשה לומדים ערבית ספרותית, לקרוא טקסטים, גייסו אותי אחרי רעיון קצר, ובלי להגיד לי הרבה, אמרו לי שאני מגיע ליחידת ההאזנה. שאלתי מה מימו, כל הקטע היה שאני הבנתי שזה האזנה לרדיו ולא לרשתות צבאיות. זה היה עולם המושגים שלי. ברעיון לא הסבירו לי הרבה, והגעתי למפקדה עם עוד כמה חבר'ה עתודאים, ודבר ראשון, מכיוון שלא היינו בוגרי אולפן ולא הייתה לנו ערבית ברמה יסודית יותר, עשו לנו אולפן מקוצר שנמשך כחודשיים במפקדה. שם למדנו מינוח צבאי וכל הדברים שקשורים למבנה צבא האויב וכו' וכו'. לאחר שהסתיים האולפן הקצר הזה, הגעתי להשלמה חילית של קורס קמ"נים. אחרי שסיימתי את הקורס, חזרתי ל-8200, מה שהיום 8200, אז קראו לזה, כמו שאמרתי, 848, והציבו אותי במדור ירדן, כשאני הייתי אמור לעבוד על חומר ירדני. באופן עקרוני, ההגדרה שלי הייתה קבר. מה זה קבר? בכמה משפטים נורא קצרים, מאוד קצרים, זה קצין בינה רשתית. זאת אומרת, זה מנתח של חומר שנקלט מהאזנה, ומתרגם אותו, מנתח אותו, כי מהאזנה, למשל לרשתות, אפשר לקבל הרבה מידע, לא רק מידע התרעתי, אלא גם על מבנה הצבא, על שגרת אימונים וכו' וכו'. שמו אותי כאמור במדור ירדן, והתחילה תקופת ההכשרה.
במסגרת ההכשרה עבדתי על כל מיני חומרים, כמו רשתות המשטרה הירדנית, חומר די משעמם, וכל הזמן רציתי להגיע או לחזית המצרית או לחזית הסורית. רגע, בוא נחזור. איפה ישבתם פיזית? ישבנו במפקדה ברמת השרון. זה היה ענף, קראו לזה ענף הבית רייש, זה ענף הבינה הרשתית, היה בנוי ממדורים בחתך ארצות, ואני בסופו של דבר התגלגלתי למדור ירדן. בעקבות איזושהי סיטואציה, אירוע בצפון, העבירו אותי ממדור ירדן למדור סוריה. מדור סוריה, המשכתי לעבור הכשרה מסוימת בחזית הסורית, ובספטמבר 70 הגעתי למרחב צפון. כשהגעתי למרחב צפון, בספטמבר 70 הייתה מלחמה, היה מה שנקרא ספטמבר השחור, זה המלחמה של חוסיין בפלסטינאים, וזה התפתח לאחר מכן למלחמה בין סוריה לירדן. אני הגעתי בדיוק שבועיים לפני שכל האירועים האלה התחילו להתרחש, וכיוון שהייתי חדש במרחב ולא ממש יכלתי לעבוד באופן עצמאי, שלחו אותי עם חוליה של אלחוטנים לתל פארס. ולמעשה ישבתי כל האירוע הזה שנמשך בחודש בתל פארס, וקלטנו רשתות וחומר של הלחימה בין הירדנים והסורים. זה היה בסיס שהיו מאישים אותו בהתאם לאירועים. באבונידה היה בסיס קבע, ששם היו חבר'ה של 8200, ובמסגרת ההכשרה שלי בצפון, אני גם בשלב מסוים הגעתי ושירתתי באבונידה כמעט שנה. לאחר מכן חזרתי למרחב צפון, כלומר לבסיס בצפת, ושם עבדתי במשמרות, ובשלב מסוים התמניתי לקבר המרחבי. זאת אומרת, האחראי על כל נושא קליטה וניתוח התעבורה של מרחב צפון. צריך לזכור שבאותה תקופה מרחב צפון קלט לא רק את סוריה, שזו הייתה האויב העיקרי, קלטו גם מדי פעם רשתות בצפון ירדן, רשתות צש"ף, שזה צבא פלסטיני, כזה היו חטיבות שהיו במסגרת הצבא הסורי, לבנון, ואחר מכן רשתות פחה. עסקנו בניתוח... תחדד קצת איך זה עובד, מי מאזין, מי מנתח את החומר. אוקיי, המשימות מתחלקות באופן כללי לשני סוגים. משימות שאתה מכסה אותן באופן קבוע, כלומר זה רשתות ומערכות קשר, שאתה מכיר אותן, אתה מזהה אותן ואתה יושב עליהן כל הזמן, ואתה תוך כדי עבודה אתה גם מזהה את המשקל הסגולי שלהם, רשתות התראה, רשתות חשובות יותר, חשובות פחות. כמובן שאתה שואף כל הזמן לשבת על הרשתות הרציניות, רשתות פיקוד למשל. וחלק שני זה רשתות שאתה, מה שנקרא, החוטנים שהם המאזינים, הם עוסקים בחיפושים. כלומר, תמיד אומרים לך שמהי הרשת החשובה ביותר, זאת הרשת שעדיין לא קלטת אותה. כלומר, הבסיס בשגרה מכסה משימות ידועות ומוכרות, ומצד שני עוסקים כל הזמן בחיפושים, שלפעמים, למשל, סתם אני אתן דוגמה, דיוויזיה סורית יוצאת לתרגיל במדבר, אז כמובן שעושים מאמץ לקלוט אותה, כי מהחומר אפשר ללמוד על שגרת האימונים, על ההיערכות, על הסד"כ, על התול של הצבא הסורי. והחיפוש הוא ידני. החיפוש באותה תקופה היה ידני, זאת אומרת, הלחוטן ישב מול מכשיר קשר לתחום תדרים מסוים. צריך לזכור שבמסגרת ההתמחות שלנו, אנחנו קראנו הרבה מרשמי קשר מתורגמים סובייטיים, שלל של מלחמת ששת הימים, וגם רשתות
חומר שלל שנפל לידינו במסגרת מלחמת ששת הימים, כך שהכרנו תחומי תדרים, למשל ידענו באיזה תחום השריון הסורי פועל, כי היה לו מכשיר מאוד ספציפי שנקרא R113, שעבד כל הזמן בין תדר 20 ל-23.75, וזה למשל הייתה לנו אינדיקציה. כמעט כל רשת שנקלטה בתחום הזה, זו הייתה רשת או של שריון או חרמש. בכל אופן, זה דוגמה למשל, שתחום תדרים שעוזר לך לזהות. כמובן שיש דברים אחרים, כמו קצונה, שמות של קצינים ודברים מהסוג הזה, וכמובן יש... אתה מזהה כבר מי מדבר בקשר. כן. לפי צורת הדיבור. האלחוטנים שיושבים הרבה זמן על רשתות, הם במשך הזמן מכירים את השגרה של היחידה, ובשלב מתקדם, כלומר אחרי שנה, שנתיים של הזנה רצופה, הם מגיעים למצב שהם מסוגלים לזהות על פי קול, הם קוראים לזה. מי מדבר, אם זה המח"ט, אם זה הסמח"ט, אם זה מפקד הדיוויזיה, וזה כמובן אמצעי עזר מאוד חשוב בשביל להבין ולזהות פעילות. במסגרת העבודה, אז הקבר בין השאר מקבל את החומר, הוא צריך לנתח אותו. קודם כל, השלב ראשון הוא מקבל דיווח, ואז צריך להחליט אם זה חומר התרעתי שצריך לדבר אותו מיד לצרכנים, שזה פיקוד צפון ואגף המודיעין, ולאחר מכן יש חומר שהוא לא התרעתי. אם זה חומר לא התרעתי, הוא זוכה לעיבוד משנה, ובסופו של דבר אתה מוציא איזשהו סיכום, ואתה מנתח את הפעילות ומוציא איזשהו סיכום לצרכנים. זה יכול להיות מפעילות של איזו רשת בביטחון שוטף ועד תרגיל, למשל. וכרגע לא נכנס לנושא התרעתי, זה בשלב היותר מאוחר. בכל אופן, באופן כללי, אלו המשימות שהבסיס מתמודד איתן. כמובן שמתוך היכרות של תורת הלחימה, למשל של הצבא הסורי, מבנה הקשר, אתה יכול גם להכוון את ההאזנה. אחד התפקידים של הקבר זה מעבר לניתוח התעבורה שנקלטת, זה גם להכוון את ההאזנה, כי אין מצב שאתה יכול לחסות את הכל. כי קחו בחשבון למשל שדיוויזיה סורית מתחילה לנוע, אז עשרות רשתות נפתחות, וצריך לדעת ולהכיר ולכוון ולהוציא את המירב מהרשתות, בהנחה שאנחנו כצבא קטן לא מסוגלים לתת פתרון לכל רשת שנקלטת. וזה הייתה שגרת העבודה בבסיס. מה הלאה? לקראת יום כיפור. לקראת יום כיפור, אני רוצה קצת להקדים לפני זה. קודם כל, בניגוד למה שאנשים חושבים, 3-4 חודשים לפני שפרצה מלחמת יום כיפור, הבסיס עבד כבר, אפשר להגיד, בלחץ. כלומר, משמרות מתוגברות. הבסיס איפה? בכנען או בתל אבונידה? לא, כל היחידה 8200, אבל אני מדבר על החלק שלי, שזה היה צפת, בתור קבר מרחבי, צפת ואבונידה. היו כמויות אדירות של חומר, גייסנו מילואים. אני יכול רק לספר למשל שאנחנו כקברים היינו בקשר עם קברים ששחררו מילואים, והיינו קוראים להם מהיום להיום. אם ידענו שיש פתאום איזה לחץ, או שיש פעילות, או יום קרב שחיל האוויר מתכוון לעשות, היינו מצלצלים לקברים האלה, הם היו באים, מתגברים את המשמרות, ולמחרת חוזרים הביתה. אנחנו כקברים היינו 2-3 חבר'ה בכל המרחב. אני כקבר מרחבי גם עבדתי משמרות רגילות, חוץ מהיותי קבר מרחבי עם כל מה שצריך להתעסק עם זה. ומה שאני רוצה לספר זה קודם כל להדגיש את הנושא של משמרות ולחץ של כמויות חומר והמון שעות עבודה.
אפשר להגיד שאומנם תיאורטית המשמרות היו של 8 שעות. אל תעשה ככה עם העט. שהיו 8 שעות, אבל בפועל הקברים עבדו 12 עד 14 שעות. ואני יכול לספר שבשלב מסוים, כשהלכתי כבר לישון, אז סידרו לי טלפון ח' 10 לחדר, והייתי צריך בשעות שנתנו לי לישון, הייתי צריך גם לענות ולרוץ בחזרה לקבריה ולעבור על החומר שנקלט כשהלכתי לנוח. בקיצור, אני יכול להגיד לסיכום הנקודה הזאת, שאני בערך 11 שבועות לפני פרוץ המלחמה לא יצאתי מהבסיס. לא יצאתי מהבסיס. והפעם היחידה שיצאתי מהבסיס, שבועיים לפני המלחמה, זו הייתה לי הזדמנות, קצין האג"ם של 8200 הגיע לביקור, אמר לי, מפקד המרחב ידע כבר שאני מיובש לגמרי, אני יכול לספר גם שההורים שלי כבר שלחו לי, כבר לא היה לי זמן לחבס אפילו, והייתי מקבל כל שבוע, כל 10 ימים, הייתי מקבל חבילה של תחתונים, גרביים, והייתי משתמש בהם וזורק. 11 שבועות רצוף לא יצאתי מהבסיס. זה לא שאנשים יצאו לצפת, אני לא עזבתי את הבסיס 11 שבועות. כלומר, לא יצאתי מהשער של הבסיס. אני זוכר את הביקור של קצין האג"ם, שהוא אז חזר למפקדה ולקח אותי טרמפ, שהייתי אמור להגיע להורים שלי אחרי 11 שבועות, פחות אולי קצת, ולחזור למחרת עד הצהריים. אני לא אשכח את זה שהוא הוריד אותי בקאנטרי, הוא לא חשב אפילו להציע לי, ועמדתי בטרמפים והגעתי ב-10 בלילה להורים שלי פה למישר. כמובן שאכלתי וזה, התקלחתי והלכתי לישון, ב-1 בלילה קיבלתי טלפון שאמרו לי, תשמע, קח את הדברים שלך ותתחיל לעלות בחזרה לבסיס. למה? אל תשאל, ראש הענף רוצה שאתה בתור קבר מרחבי, תחזור מיד לבסיס. כמובן, ב-1 בלילה, 1:30 בלילה, חושך, חציתי את השדות והגעתי לכביש קנות. חציתי את השדות, אני זוכר עוד שהלכתי ושמעתי את השועלים בוואדי, חציתי את השדות, את הפרדס, הגעתי לכביש קנות, אף אחד לא עוצר. 2 בלילה, 1:30 בלילה, מי עוצר לחייל בזה? בקושי עברה מכונית, זה לא מה שהיום כביש קנות. באיזשהו שלב, מכלית דלק נעצרה. הנהג אומר לי, לאן אתה צריך? אמרתי לו, לאן אתה מגיע? הוא אומר, אני מגיע לתחנת הדלק בכניסה לחיפה, שהיום מסעדת מקסים. הוא אומר לי, אני לא עוצר, אין לי זמן, קיבלתי עכשיו טלפון, אין להם דלק, אני חייב להיות שם. אמרתי, בסדר, אני לא... עליתי למעלה, נרדמתי, אני רק זוכר שהבן אדם לחץ על הגז כמו מטורף. בשעה 5, 4:30, 5, הגעתי לכניסה לחיפה. כשהוא התחיל להיכנס לתחנה ושמעתי את הצעקות שכיוונו אותו לרוורס, לנקודת התדלוק, התעוררתי, תפסתי טרמפ, הגעתי לצומת צפת, הגעתי בקיצור, ב6:30 הגעתי לבסיס, הבסיס הייתה דממה, עברתי דרך החדרים, ראיתי משמרות מאוישות מלאות, הגעתי לחדר, כל החדר היה, כל צוות המרחב ישן אצלי בחדר, מפקד המרחב על המיטה שלי, נכנסתי, שאלתי מה קורה, אמרו, הגיעו ידיעות ממצרים שהיום צריכה לפרוץ מלחמה. בסיכומו של דבר, היא לא פרצה באותו יום. זה, אני רציתי רק לספר לכם מה היה התאריך אז, אתה זוכר? זה היה בערך שבוע לפני השישי, מתי פרצה המלחמה? 6 באוקטובר. מה זה? 6 באוקטובר, כן. שבוע לפני. כן, זה היו ההתראות של המרגל הידוע, אשרף מרואן, שכל 2-3 קיבלנו הודעה למחרת. שמוליק. כן. את המידע שהצטבר עליך. כן, אוקיי. העברתם למעלה? תראה, כל המידע שהצטבר, אחרי ניתוח, תרגום, ניתוח, העברנו לפיקוד צפון ישירות. אני הייתי בקשר כל הזמן עם הקמן, הקמן היה אז... אז כבר ישבת בתל אבונינה. לא ישבתי. עדיין בכנען. אני כבר ישבתי בצפת. בצפת. זה כנען, נכון? לא, זה שני... בצפת. בואו נקרא, זה... אוקיי.
אני למעשה כקב"ר מרחבי ישבתי בבסיס המרכזי בצפת. הצרכנים שלנו שהיו פיקוד צפון והחטיב קיבלו את החומר, כמובן לא את הכל, בצורה מסוננת. רוב החומר עבר לאגף המודיעין ולמפקדה, ומשם הם היו, משם אני יודע שלא כולו, אבל חלקו, מה שהיה רלוונטי, הוא עובר לפיקוד צפון, ופיקוד צפון הוא דחף את החומר ליחידות בשטח, אם זה החטיבה שהייתה בנפח, חטיבה 188 אז כבר. מה שאני רוצה לספר, שלפני שפרצה המלחמה, היו כמה אירועים מאוד מרכזיים, אם בגזרה המצרית היה מידע שהתפרש כתרגיל, בצבא הסורי לא התייחסו לזה כאל תרגיל. תכף אני אגע בנקודות העיקריות, אבל מכיוון שב-12 לספטמבר 73 היה אירוע שבו חיל האוויר הישראלי, בעקבות גיחת צילום שהסתבכה במטוס שלנו שנפל, חיל האוויר הישראלי, חיל האוויר שלנו עשה יום קרב, ובמסגרת יום קרב הזה נפלו 12 מטוסים סורים. והייתה תיאוריה, בניגוד לדרום, ששם דיברו על תרגיל, לגבי הצפון דיברו על יום נקמה. כלומר שהצבא הסורי ירצה בשלב מסוים לנקום את ההשפלה שלו. ולאור זה, תכף אני אגיע למה שנקרא סימנים מעידים, לאור זה פירשו את כל מיני סימנים שהראו שמבחינת הסורים חלים שינויים בקו, במערך וכו'. אירוע נוסף שאני רוצה לספר אותו, שיש לו משמעות לאחר מכן, זה היה חטיפת הקצינים הסורים, שהתפרסמה כבר. החטיפה הייתה למעשה מהלך שישראל החליטה ליזום אותו, מכיוון שאסד, היו כמה טייסים שלנו שנפלו בשבי בעקבות ימי קרב ברמה, ואסד לא הראה שום נכונות לבצע איזשהם חילופין, ואז הגיעו למסקנה שצריך לחטוף מספר קצינים סורים והתחיל להיכנס לנו למשא ומתן. אנחנו כמובן קיבלנו הנחיות לדבר הזה, ואז שלב מסוים נקלט חומר שבו הבנו שקצינים בכירים סורים מתחילים לבצע סדרה של סיורים בקו באזור לבנון. וכמובן שזה היה תפוח אדמה לוהט, ואני לא אכנס פה עכשיו לכל הפירוט, כי היו כמה ניסיונות, היו כמה סיורים, ולא תמיד הצלחנו להיערך. בסופו של דבר היה סיור אחד שבו קיבלנו מידע על המסלול, כמובן מחומר ההאזנה, קיבלנו מידע על המסלול ועל הנקודות שבהם הקצינים הסורים התצפתו לכיוון ישראל. צה"ל נערך לזה, ובאחד הסיורים האלה נפלו בשבי 5 קצינים סורים בכירים. אחד מהם בתחקור שלו, וזה אני רוצה לספר, סיפר שכשחטיבה 47 שריון, שנמצאת בצפון סוריה, בבית הספר לשריון, אם היא תהיה מתיחות ויהיו כוונות לפתור מלחמה, יש מצב שהיא תרד לחזית. מבחינתנו זה היה סימן מעיד. אני רוצה גם להגיד שאנחנו לפני המלחמה, בעקבות המתיחות וכל האירועים שהיו, אנחנו קיבלנו חוברת מאגף המודיעין, שנקרא סימנים מעידים למלחמה, ושם היה פירוט, כמה שאני זוכר, משהו כמו 100 סימנים, שכל סימן שנקלט או שמאותר, הוא יכול להצביע על כוונות לחימה. אחד הסימנים המובהקים, כמו שציינתי, היה ירידתה של חטיבה 47 לדרום, לחזית.
מה שאני יכול להגיד גם, שכמה ימים לפני המלחמה נקלטה רשת בדרום סוריה, על ידי הבסיס באבו נידה, וממנה הסתבר שאלמנטים של חטיבה 47 הגיעו לאזור סואדה, שייח' מסכין. פשוט נקלטה שיחה ששם אחד הדוברים אמר, אנחנו מ-47, ואיפה המאפייה? החבר'ה הגיעו רעבים. כמובן שהעלייה הזאת הייתה סופר התרעתית, והוא עברה במהירות הבזק. מה היה הקוד של המאפייה? מה היה הקוד של המאפייה? לא היה קוד של המאפייה, הוא פשוט דיבר על זה. זו הייתה שיחה בין שני חיילים זוטרים בקשר. כן, לא, הוא אמר מאפיית לחם, איפה? הוא אמר, הגענו, אנחנו עייפים, משהו כזה, אנחנו... איפה המאפייה? הם הרי צריך לזכור שהם לא היו בני המקום. חיפשו לחם, מאפיית פיתות. אבל כמובן, ואז אחד הצד השני שואל אותו, מי אתם? הוא אמר, אנחנו מ-47, הגענו הלילה. זה דבר אחד. סימנים מעידים נוספים היו ששבועיים, 3 לפני שפרצה המלחמה, אנחנו קלטנו בלילות, עשרות רשתות פלוגתיות וגם גדודיות בתנועה. על פי התעבורה שעברה בהם, אנחנו הבנו שזה יחידות שריון שנעות בלילה. אנחנו קלטנו פקודות תנועה, חלק מהיחידות התברברו, ואז אמרו להם לעקוב אחרי האינפרה האדום, ובסופו של דבר הרשתות האלה בשלב מסוים נעלמו. בדיעבד אני יודע, ודיווחנו את זה, שהם פשוט הגיעו לקו. והסורים בדרך כלל השיטה שלהם, מכאן שהם היו מאוד מודעים לנושא של ביטחון קשר, הם היו מגיעים לקו, מתחברים לקשר הקווי, ובזה הייתה נגמרת תעבורה. אני זוכר עד היום שעשיתי מברק בעניין הזה, וציינתי שיש המון רשתות יחסית. צריך לזכור שהצבא הסורי לא נע בלילה, וגם האימונים שלו, אנחנו כמעט ולא קלטנו אימונים בלילה. דבר נוסף, אני רוצה להגיד, שזה ההיערכות הכללית של הצבא הסורי. צריך לזכור שבדרך כלל בספטמבר-אוקטובר, לקראת ספטמבר-אוקטובר, הצבא הסורי, כלומר יחידות השריון, בגלל החורף שמתקרב, היו יוצאות ועוברות לאזור קטן הקיסווה, לבסיסי קבע, והם היו משאירים אלמנטים מסוימים בקו, כולל חיילי חי"ר במוצבים. באותה שנה, ב-73, אנחנו לא קלטנו, זאת אומרת, הבנו על פי התעבורה ואיכוני הרשתות, שהצבא הסורי נשאר ברמה, בבסיסי הקבע שלו, לא נסוג לאחור, אבל המבנה של הצבא הסורי היה, כלומר ההיערכות שלו הייתה הגנתית, אבל הדיוויזיות נשארו בקו. ממש קרוב למלחמה, כשהיה כבר ברור לנו שזה כבר הולך למלחמה, אנחנו גם קלטנו רשתות של יועצים רוסיים, סובייטים, הם לא דיברו, מעט מאוד תעבורה אני זוכר שקלטנו, אבל מה שכן קלטנו את בני המשפחות שלהם, שדיברו על לארוז מזוודות ולנסוע לכיוון לדקיה, לעלות על אונייה, או יגיעו אנטונובים לפנות אותם, כלומר, זה נושא הפינוי המפורסם של המשפחות הרוסיות. אנחנו את זה כבר קיבלנו 3-4 ימים לפני פרוץ הלחימה. אתם דיווחתם לצרכנים את המילה, יש הכנות למלחמה. אנחנו למעשה, מהחומר, צריך להקדים ולהסביר את דבר אחד. לנו כקברים, אסור היה לפרש. אנחנו היינו מה שנקרא מנתחים. ולמשל, אני אתן דוגמה, לנו אסור היה לבוא ולהגיד למחקר שחטיבה 47 זה מלחמה. אבל מותר היה לנו להגיד, לרשום בדיווח הידיעה, שעל פי הקשר, על פי המבנה התקשורתי, על פי התעבורה שעובדת ברשת, רק ברשת, אנחנו מזהים אלמנטים בדרום הרמה.
ואני זוכר שבמקרה הספציפי הזה, כשהפצנו את החומר הזה בהול, וכתבנו שחטיבה 47 בדרום הרמה, קיבלתי נזיפה. למה? כי אסור לי לכתוב שחטיבה 47. אני הייתי צריך לכתוב כל מה שאתם רוצים חוץ מחטיבה 47, ולמטה מותר היה לכתוב לי הערת בית רש, על פי התעבורה וכו' וכו', החטיבה הגיעה לדרום. אבל אסור היה להגיד לי שהמצב הוא מלחמה. אבל אנחנו מבחינת... למה היה אסור להגיד לך חטיבה 47? כי זה היה, באותה תקופה היה מקובל, אמרו גם, זה תפקידו של המחקר. תפקידו של המחקר להוציא את המסקנות האלה, למרות שהדובר אמר שהוא בחטיבה 47 והוא בדרום, לנו כאנשי האזנה אסור היה לנתח את זה בכיוון הזה. אנחנו היינו צריכים להגיד שהמבנה התקשורתי מראה שזה זה וזה וכו' וכו'. אבל לבוא ולהגיד שזה מלחמה, זה תפקיד, זה מחקר. ואנחנו יודעים בדיוק מה המחקר אמר. המחקר אמר שזה תרגיל. לגבי הצבא, לגבי הסורים, אתם כבר הזכרתי מה היה הפירוש. בכל אופן, אני עכשיו מגיע לשלב שבו אנחנו הגענו למלחמה. כלומר, ל1:45. המלחמה פרצה ב2, ב1:55, אני מדבר עכשיו על 1:45. בוא נעצור רגע. כן. מה היה התחושה שלך לגבי המערכת שמעליך באגף מודיעין? תראה, לנו היה ברור שזה מלחמה, והתחושה שלנו הייתה שלמעלה הם מודעים לזה. למשל, ידענו למשל שמדברים על תרגיל גדול של הצבא המצרי. אבל אנחנו בצפון ידענו והבנו שזאת תהיה מלחמה, זו הערכות למלחמה. איזה היקף של המלחמה, מה היקף המלחמה וכו' וכו', לא בדיוק ידענו, אבל ידענו שזה הולך להיות, מגלגל פה אירוע גדול מאוד. כי למשל, אני אתן עוד דוגמה שעכשיו נזכרתי בה, אנחנו קלטנו יחידות של גישור, טנקי גישור, שחנו בצפון סוריה. אני אקדים ואומר שבצפון הרמה הייתה תעלת נ"ט שמאוד הטרידה את הצבא הסורי, כי היא הייתה אמורה לעצור את התנועה של הטנקים הסורים. אנחנו קלטנו שיחידות הגישור הסוריות, טנקי הגישור, יורדים לכיוון החזית. בשבילנו המשמעות הייתה לחימה, מלחמה. אנחנו גם חיינו בתחושה שלמעלה שם כולם משוכנעים, קודם כל מקבלים את הידיעות. ב' זה כבר לא הייתה שאלה של ניתוח, זה הייתה כבר שאלה של הבנת הנקרא. כלומר, אני למשל הייתי בטוח שמי שקורא את הדבר הזה, את הידיעה על חטיבה 47, או שקורא את הידיעה על טנקי הגישור הסורים, אין לו מה לחפש מעבר לזה. מה יותר ברור מאשר הורדה של טנקי גישור לחזית? למה? לנופש? לצפות על הירדן? לא. שמולי, אני רוצה לחדד. ההרגשה שלכם הייתה שלמעלה מישהו מבין את החומר ומפרש אותו נכון. נכון. זה לפחות, אני מדבר לגבי החזית הצפונית. אני מדבר, כן, בהחלט. הבנו וחיינו בתחושה והבנו שלמעלה אנשים יודעים. אני רוצה גם לספר עוד משהו. בפידבקים, אני לא הייתי קשור לאגף המודיעין, אלא הפידבקים שלי מהמפקדה היו שבמפקדה ב8200 דיברו על מלחמה. אישרו לנו לגייס מילואים בכמות חריגה. אני זוכר שלפני שיצא צו 8, צווי 8, אנחנו כבר דיברנו, אישרו לנו לגייס כל מיני אנשי מילואים, אלחוטנים וקברים על בסיס התנדבותי. הצווים הגיעו יותר מאוחר. מה עוד חוץ מזה? זה היה ברור לנו שיש מלחמה, אין פה בכלל, לי זה היה ברור באופן מוחלט. ההלם שלי היה לאחר מכן, שהבנתי ששם למעלה פירשו את זה אחרת.
אבל זה כבר לא היה תחום שלי, וזה לא היה גם תפקידי. אני רוצה לספר שאני לא הייתי במצב שאני יכול להרים טלפון לראש אמ"ן ולהגיד לו, תשמע, אתה לא מבין, או שתשים לב. אנחנו דיברנו עם הצרכנים. מי זה היו הצרכנים במעגל הראשון? פיקוד צפון. הייתי בקשר די הדוק עם קמן הפיקוד, אז אישי בר מסדה, ומחליפו ערב המלחמה, חגי מן. הם היו אצלנו בבסיס, הם ראו חומר, הם היו מתקשרים אלינו, שואלים, מתעניינים. ועכשיו אנחנו מגיעים לשלב המלחמה. שלמה קטן. שלמה גם לא היה. שלמה קטן למעשה חודש לפני המלחמה, כקבר, הוא ירד למפקדה לקבל תפקיד אחר, כי גם הוא עמד להתחתן. כיוון שהייתה מצוקה של כוח אדם, אני זוכר שדיברתי איתו ואמרתי לו, תשמע, אם תפרוץ מלחמה, אתה לא מבקש רשות, אתה לוקח את הפקלאות שלך, הוא היה חיפאי, ואתה עולה למרחב, לעזור לי. ואחר כך אנחנו כבר נסתדר. ב-1:30 בערך, המלחמה פרצה ב-2, ב-1:30 כבר הבנתי שזהו, אין כבר מה לחכות. הרמתי עליו טלפון, תזכרו שזה היום כיפור, הוא בא ממשפחה מסורתית, הרמתי עליו טלפון, הוא ענה לי, אמרתי לו, שלמה, קח את החפצים שלך ותתחיל להגיע, דרך אגב, בטרמפים לצפון. הוא הגיע בסביבות שעה 3, והוא היה, בכל מהלך המלחמה, הוא היה עבד איתנו, הוא היה ותיק כמובן, טוב, הגענו למלחמה. אז רגע, אז בעצם בתל אביטל היה צור שפי כמפקד. היה צור שפי היה מפקד. וגבי שעסק באיזשהו תחום סודי. מי זה? גבי זוהר שעסק באיזשהו תחום סודי. גבי זוהר היה חייל אלחוטן בתחום של קליטת אותות מכ"מים. והיה לו הפיקוד הזה שם, היה לו ישראל, זה עם התותחה, לא, היה לו סיפור עם הנ"מ, אבל זה לא שייך ל-8200. זאת אומרת, אתם בעצם לא הייתם בכלל על ההר. אני לא הייתי על ההר. שפי צור, כמו שאמרנו, היה מפקד. אמיר בן אשר היה קצין הטכני. כן, צריך לזכור עוד נקודה, שאחד התפקידים, ולדעתי התפקיד הכי חשוב של החבר'ה בבונידה, היה הקליטה והממסור של המערכות לצפת. ולמעשה, הבסיס הזה שם היה מערך של אנטנות, שהיה חשוב מאוד לתפעל אותו, כי הרבה מהמשימות, בגלל המרחק והטווחים, לא נקלטו בצפת. ואנחנו למעשה, הם נקלטו באבונידה, מומסרו אחורנית. ואמיר בן אשר, בתור קצין טכני, זה אחד הדברים שהוא עשה, הוא פשוט תחת אש. אתם צריכים לזכור שהאבונידה הייתה בסיס שהסורים הכירו אותו, הם ניסו לתקוף אותו אווירית כמה פעמים, הם ירו, הפגיזו אותו עם חתם, חלק מהאנטנות נפגעו ואמיר בן אשר היה צריך תחת אש לצאת החוצה ולתקן אותם. למעשה אני יכול להגיד לכם שהחשיבות של הבסיס עלתה מכיוון שחלק מהמערכות שנקלטו בחרמון, הם כבר לא נקלטו, כי החרמון נפל. ולמעשה, בסיס הקליטה המרכזי של המערכות האלה היה אבונידה. זה חלק מהעבודה של הקברים, היה לתאם ולממסר. זאת אומרת שבעצם על תל אבונידה אתה לא כל כך יכול לספר כי לא היית שם. לא הייתי שם, בזמן המלחמה לא הייתי שם. יש שם סיפורים מרתקים על זה. כן, יש שם סיפורים מרתקים, אבל זה, אני לא הייתי שם, אז מה אני בטוח ששפי צור יספר את זה יחד. דרך אגב, היו שם גם קברים. היה שם קבר בשם להב יעקב. בשלב מסוים אני יכול להגיד לכם שהאבונידה נותקה. למעשה הצבא הסורי, היחידות השריון שלו הגיעו לאזור נפח, ולמעשה האבונידה כבר הייתה מנותקת. ואני זוכר שיחה שהייתה לי עם הקבר, שהוא התקשר אליי ושואל אותי באמצע המלחמה,
למה לא עונים מקונטרה? צריך לזכור שבקונטרה הייתה יחידה מנהלתית שהבונידה היו מקבלים אספקה וכל מיני דברים מהסוג הזה. אמרתי לו, תשמע, אתה לבד בחדר? הוא אמר לי, כן. אמרתי לו, בקונטרה אין אף אחד. עוד מעט גם בנפח לא יהיה אף אחד. ואז הוא מספר לי אז הוא קלט איפה הוא נמצא. הוא יצא החוצה מהבסיס, הייתה איזו הפוגה, עמד על הצלע של ההר וראה את קרבות השריון באזור נפח. היה להם רגע, בוא, שעת פריצת המלחמה. כן. נתחיל לזרום. כן, למעשה המלחמה פרצה מבחינת הבסיס, בערך ב1:55, קלטנו המון רשתות, כולל רשתות חיל האוויר, והיו שינויי תדרים. חלק מאפיוני לחימה זה שאתה, אם אתה יוצא לאיזושהי פעולה, אתה משנה תדרים ונתוני קשר. אותות קריאה, אותות כתובת, היחידות, זה נועלים רגילים של ביטחון קשר. אנחנו בערך ב1:55 קלטנו המון רשתות, מיד הבנו, על סמך זה שהכרנו את הרשתות האלה מתרגילים ומחיפושים, מה שהזכרתי, שיש שינוי כללי של הקשר, ובמקביל קיבלנו כבר את הידיעות הראשונות שהצבא הסורי מתחיל לנוע. הוא התחיל לנוע בשעות הצהריים, בסביבות 2-3. כמובן קיבלנו עדכונים על המצב מהפיקוד, אבל אנחנו יותר ידענו מה הולך עם הצבא הסורי מאשר עם כוחותינו. ידענו כמובן שהמצב שם חמור מאוד. אנחנו בערב כבר ידענו שחטיבה 188, חטיבת הרמה, היא כמעט ויצאה מכלל פעולה. אנחנו מבחינתנו קלטנו, אני מדבר על הצד התקשורתי, אנחנו קלטנו על פי סמך רשתות, קלטנו את הצבא הסורי בשני מאמצים. מאמץ אחד בדרום בציר הנפט, ומאמץ שני בציר דמשק ונטרה, מה שאחר כך קראו לזה עמק הבכה. ציר אמריקה. ציר אמריקה, אנחנו לא הכרנו את זה ציר אמריקה, אנחנו הכרנו את זה ציר קונטרה דמשק. אני זוכר רק, למשל, שאנחנו מהר מאוד, בשעות הערב המוקדמות, עלינו על רדיו הטלפון של מפקד המח"ט שנע לכיוון, בציר הנפט, לכיוון תל פארס, חושניה וכל המקומות האלה, קלטנו אותו בתנועה, קלטנו את הפקודות שהוא קיבל, קיבלנו את הדיווחים שהוא דיווח למפקד הדיוויזיה האירופית, ולמעשה, למשל בדרום, הייתה לנו תמונה די ברורה של המאמץ הסורי. כמובן שדיווחי התקדמות וכל מיני דברים כמו שהוא נתקל בכוחותינו, דיווחים לאחרונית על הלחימה. בשלב מסוים אנחנו הבנו שהמצב הוא מאוד חמור. וזוכר שהקמן כבר עדכן אותי, חגי מן, שהסורים כבר באזור עברו את תל פארס והם נעים לכיוון נפח. אני זוכר שאחד הידיעות הייתה של יחידת שריון סורית, שהוא פשוט אמר, אני כרגע בחושניה. ולאחר מכן נודע לי שהקמן, חגי מן, כבר קיבל דיווח במקביל על מסעית תחמושת ישראלית שהתפוצצה באזור חושניה, וככה הוא אימת את מה שהכוח הסורי דיווח עם האירועים בשטח. שמולי, כרגע נעצור. כן. זה אומר שכבר ביום שבת, 6 לחודש, כן. לקראת הערב, היה לכם תמונה מה קורה בצבא הסורי דרך האזנות. כן, אני מדבר איתך רק על דרך האזנות. דרך האזנות וניתוח התעבורה. צריך לזכור שאחרי שאתה מאתר רשת בלחימה, היא מדברת.
זאת אומרת, אם בתרגילים למשל, הצבא הסורי הקפיד מאוד על נוהלי קשר, הם היו מאוד מודעים לפי הדוקטורינה הסובייטית, ביטחון קשר, אתם צריכים להבין שבני אדם שנלחמים, הם מתחילים לדבר, במיוחד אם הם בצרות, שלא לדבר על הצלחות. ואם אתה יושב על כמה רשתות או כמה טלפונים של פיקוד, אתה מקבל די מהר תמונה איך הוא רואה, איך המפקד הסורי רואה לפניו את שדה המערכה. למעשה, בבוקר אני לא בקיא כל כך בתמונת הקרב, מה שהשתרע בכוחותינו, אבל אני יודע למשל שלקראת הבוקר, או לא לקראת הבוקר, החליטו, אוקיי, אני חוזר, בפיקוד צפון, כשהלכתי פעם בסערה שם להיפגש עם הקמ"ן, אז חכה היה אלוף הפיקוד, אני זוכר עד היום תמונה, נכנסתי שם לחמ"ל, חכה ישב שם, בוהה על מפה, מוטי הוד, שהגיע לפיקוד כמתאם של חיל האוויר, ויושבים רכונים על מפה, מאוד התרשמתי למשל שהם היו די שלבים, לא הייתה פאניקה, וקיבלתי עדכון מהקמ"ן וחזרתי, לקחתי כמה מפות וחזרתי לבסיס של 8200. אנחנו קלטנו גם את מהלך הקרב כשהגיעו הכוחות הישראלים לרמה. וקלטנו למשל, אתם צריכים לזכור שבאזור למשל ציר הנפט כמו בעמק הבכה, המצב היה תיקו. הם ספגו אבדות, אנחנו כבר היינו כמעט מחוסלים, זה היה העניין של מי יחזיק מעמד יותר. כי אנחנו למעשה, צריכים לזכור שידענו שחטיבה 7 עולה לרמה, חלקה כבר הגיעה, אבל לא, ידענו שהעניין הוא על חודו של התאר. קלטנו למשל, אני יכול לספר שקלטנו את המפקד הסורי בעיקרית באזור נפח, הוא אמר, למשל הוא הודיע לאחור שהוא לא יכול להחזיק מעמד, שחיילים שלו נשברים ומתחילים לברוח. כמובן שזאת ידיעת זהב, כי אם אתה במצב הזה, איך אומרים, זה ידיעה שיכולה להכריע קרב, כשאתה יודע שכוחותינו הם כבר הגיעו לקצה היכולת שלהם. ואז אני זוכר שאמרו לו מהמפקדה, תחזיק מעמד, אתה תקבל עוד מעט חתם מהם. אז הוא ענה בחזרה, לא חתם ולא בטיח, אני כבר לא יכול לעצור את החיילים. הם כבר יותר מדי קרובים אליי, הטנקים שמתחילים לברוח, והחיילים שמתחילים לברוח, שאתה לא יכול להפעיל חתם כבר, אתה תפגע, הבנו את זה, על פי זה. ואז אחרי כמה דקות, אמרו לו, תשמע, תנצור אש נ"מ, אתם צריכים לזכור שיש, יחד עם הגייסות של השריון, יש אלמנטים של נ"מ, ותנצור את האש כי מטוסים אמיתיים, כלומר מטוסים סורים, אמיתיים שלנו, מגיעים לעזור לחיילים שלך. ואז הוא כמובן נצר את האש. באותה שנייה, כמובן חיל האוויר קיבל את הדיווח וניצל את הדבר הזה. אתם צריכים לזכור שהנ"מ לא בדיוק, הייתה שם מהומת אלוהים בשמיים. והנ"מ שנצר את האש, הוא למעשה אפשר לחיל האוויר שלנו להיכנס ולסיים את העבודה שם. זהו, באופן כללי. תגיד, אתה קיבלת את ההודעה הזאת בקשר שהכוח עכשיו נשבר. כן. מה אתה עושה עם זה? תראה, אני בשלב מסוים שעלינו על מערכת הקשר הזאת, אני התקשרתי לפיקוד, שמו מולי איזה איש מילואים או אני לא יודע מי, שהוא למעשה היה קו פתוח בינינו. אני הייתי רכון על האלחוטן שהזין, הוא היה מעביר לי בפתקים תמצית ממה שנאמר, אני הייתי בודק, מסתכל, שאין שם כל מיני דברים שלא מובנים, ובטלפון מדווח לפיקוד, ישירות, במקביל, מה שנקרא בריל טיים, את התמונה שקיבלתי דרך הרשת הסורית. וזה כמובן הגיע, אני מתאר לעצמי, הקמ"ן ישב שם, וזה הגיע לאלוף הפיקוד, זה הגיע לכוחות, זה עשה את שלו. שמוליק, המשך הלחימה.
וההכנות להאבקה על המובלעת הסורי. כן. בואו נגיד ככה, כשהכוח הסורי נשבר והתחיל לסגת, למעשה הוא התרחק מקו החזית. נוצר מצב שאנחנו בצפת כבר היו לנו מגבלות קליטה. מי שהתחיל אז לתת חומר, להפיק חומר ולקלוט, זה היה תל אביטל, שתוגבר גם במהלך הלחימה כבר, במהלך ההפקעה כבר תוגבר, וצריך לזכור גם שבכל קמ"ן, בכל אוגדה, בלחימה היה לו אלמנטים של האזנה שהפיקו חומר עבורו ישירות. אנחנו כבסיס בצפת ישבנו יותר על המערכות הכבדות, בדרגים הגבוהים יותר. הלחימה ממש בשלב ההפקעה, זה הייתה יותר עבודה של הבסיסים של, במקרה זה, אבונידה, שזה היה הבסיס היחיד ברמה באותה תקופה. רגע, אני רוצה לשאול. כן. בעצם הבלימה נגמרה ביום רביעי. כן. 11 לחודש. שמיני, תשיעי, 10 לחודש. כן. יום רביעי. כן, משהו כזה, כן. ואז עשו הכנות להבקעה. נכון. דרך ציר אמריקה וחדר. כן. היה לכם מודיעין מוקדם מה הסורים עושים שם על מערכי ההגנה? תראה, היה לנו, למעשה אני צריך להקדים ולומר שכתוצאה מהנפילה של החרמון, ואנחנו כבר ביום, ביומיים אחרי, בוא נגיד ככה, אם המלחמה התחילה בשבת, החרמון נפל ביום ראשון נדמה לי, אם אני לא טועה, כבר ביום שני שלישי הבחנו שיש ירידה משמעותית במערכות הקשר הכבדות, ושלא לדבר על זה שבשלב לקראת יום שלישי רביעי כבר הסורים התבטאו בזה שצריך להיזהר, שהפרופסור, זה אותו קבר שדיבר, הפרופסור היהודי שופך חומר, והם ביניהם הקצינים התלוצצו ביניהם, וכל אחד היה, אני זוכר שיחה שהייתה שם, שהוא אמר לו, תשמע... זה שהיה בחרמון. מה זה? לוינשטיין הזה. כן, כן, אני זוכר שהייתה שיחה בין שני קצינים בכירים סורים, ואחד אמר לשני, תשמע, הפרופסור היהודי אומר שאתה פטפטן גדול בקשר. כמובן הוא אמר את זה בהומור, אבל הם צחקו, אבל אנחנו הבנו בדיוק למה, ובשלב מסוים פתאום נעלמו המערכות. אבל הם נעלמו כי הייתה איזושהי היערכות לקראת לחימה, אבל ברגע שהתחילה הלחימה בהפקעה, לא הייתה ברירה, הם היו צריכים לדבר. אז נקלטו רשתות ברמת חטיבה, דיוויזיה, בלחימה. כבר ידיעות התרעתיות על לחימה כבר היו מיותרות, אבל זה נתן תמונה של ההיערכות, של מצבי הלחימה וכו'. ההבקעה. כן. בהפקעה למעשה בצפת אנחנו לא קיבלנו כלום כבר. בגלל המרחק. אתם צריכים לזכור שהצבא שלנו כבר היה לכיוון דמשק. עוד לא הגיע לדמשק, אבל מבחינת היכולת לקלוט, למעשה חוץ ממערכות של חיל האוויר, כלומר מטוסים ומערכות של טילים שנקלטו ונקלטו הרבה, מבחינת היבשה הייתה קליטה מאוד מועטה של חומר, משני סיבות. קודם כל מרחק, ובית המודעות שלהם כתוצאה מהנפילה של הבסיס בחרמון. זאת אומרת שבעצם הבסיס המרכזי של המודיעין, של הקליטה, היה תל אבונידה. בחזית. מאותו קב"א שנפל בשבי בחרמון, הם כבר בשבוע הראשון הסיקו מסקנות, וזה השפיע על ההתנהגות של הצבא. כן, בהחלט. הם פשוט, היו גם מצבים שקצינים או דוברים שלא היו מודעים לזה, ניתקו להם את הקשר. פשוט
נאמר שם, מישהו עלה על הקו, אמר האויב מאזין וקטעו לו את הקשר. אני מניח שהוא התקשר באמצעים אחרים, שלא קלטנו אותם. אבל הייתה מודעות, הייתה להם כל הזמן מודעות לסורים, אבל אני חושב שהנפילה של החרמון, מבחינת הנזק, היא הייתה מיידית. בטווח היותר רחוק זה השתקם, אבל באותו שבוע, 10 ימים ראשונים של הלחימה, הם גם נכנסו להלם, לדעתי, מהיקף החומר שאמרו להם שאנחנו מאזינים. וזה התבטא מיד בשטח. נגמרת המלחמה. כן. יש תהליך של הפקת לקחים. כן. התאמת המערכות. אני למעשה כבר, בוא נגיד ככה, כשהתחילה מלחמת ההתשה, נגמרה המלחמה, אני כבר קיבלתי תפקיד אחר במפקדה. אני במלחמת ההתשה שהייתה אחרי שהסתיימה המלחמה, היה שלב של מלחמת ההתשה, אני כבר לא הייתי במרחב. הייתי במפקדה ועבדתי על דברים אחרים. אבל פה אני כבר הרבה פחות בקיא כבר. מה היה ברמה? אני יודע שקלטו והזינו וניתחו ודיווחו, אבל ממש כבר לא הייתי מעורב בחומר כמו שהייתי מעורב בתקופה שהייתי גבר מרחבי בצפון. סיכום שלך, במרחק השנים. מרחק השנים אני יכול להגיד, תראה, לא צריך לחכות למרחק השנים. אני רוצה להגיד משהו באופן כללי. בתקופה שאני הייתי במרחב צפון, לפחות עד הלחימה, לא הייתה מודעות להיות איתנו בקשר. אני זוכר שבשלב של ההפקעה כבר, או לא זוכר בדיוק, שהאלוף גזית מונה לראש אמ"ן, דבר ראשון, הגיעה אלינו איגרת לקברים בצפון, כמו לכל החבר'ה 8200, שהוא מבקש שכל מה שאנחנו יודעים, לעקוף את כל המערכת ולהתקשר אליו ישירות. אני זוכר שיום אחד הייתה לי איזו חופשה קצרה, שהייתי בצפון, נסעתי להתעדכן במפקדה ורציתי לנצל את ההזדמנות ולהגיע הביתה ולחזור למחרת לצפת. הגעתי למפקדה, ראש הענף ראה אותי, אמר לי, שמע, אתה אלנת נוסע? אמרתי, נוסע הביתה. מתעדכן ונוסע הביתה. אמר לי, לא, אתה נוסע לראש אמ"ן. ראש אמ"ן רוצה, אלוף גזית, רוצה לשמוע מהקברים. מה הולך? אמרתי לו, תשמע, מה אני יכול? הוא אומר לי, לא, אתה הולך אליו. נסעתי בטרמפים, כמובן, לפי המסורת של 8200, נוסעים לפגוש את ראש אמ"ן בטרמפים. הגעתי לקריה, ללשכה של האלוף, אמרו לי, עכשיו ישנה ישיבה. בסדר, התיישבתי בצד ואני מחכה שראש אמ"ן יקבל אותי, ישמוע מהשטח. והייתי כל כך עייף שהתחלתי לנמנם. אחד הקצינות בלשכה ראתה את זה, הכניסה פתק לראש אמ"ן שאני מחכה. פתאום נפתחה הדלת, כל הפונקציונרים של אמ"ן יצאו החוצה, אמרה לי תיכנס, נכנסתי, פתאום פעם ראשונה בחיים שלי, הייתי בלשכה של אלוף, של ראש אמ"ן. הוא שאל אותי, נתנו לך קפה? אמרתי כן, אז שב, פתאום אני רואה אלוף שמדבר אליך כאחד האדם. הוא מתחיל לשאול שאלות על החומר, מה שהוא קרא, מה שהוא שמע, מה דעתי, איך התחושה שלי, מה אומרים בקשר, איך הסורים נשמעים. במשך חצי שעה החזיק אותי בחקירת שתי בערב, אחרי זה לחצתי את היד, ואז הבנתי, פעם ראשונה בחיי, מאז שחל מפנה. כי קודמו, האלוף זעירא, אי אפשר היה להגיע אליו. אני זוכר שהוא הגיע לביקור בצפת, איך אני אגיד לכם, שבוע לפני שהוא הגיע, הבסיס לא תפקד. כל היום סיידו וניקו ותרגלו, וכשהוא הגיע, הקצינים פחדו, פשוט פחדו לדבר. אני זוכר שאני הייתי צריך לתת הרצאה
לאלוף זעירה. והוא חוקר אותי. מה פה, מה שם, על המשימות, לזכותו יאמר שהוא שלט בחומר. ואז הוא אומר לי, ככה בזה, חצי צחוק, חצי זה, הוא אומר לי, אם אני אשאל אותך עכשיו, מי יושב בחדר הרדיו-טלפונים? מי המפקח? אתה יודע? תראה, זו שאלה שבוא נגיד ככה, שאתה שואל מח"ט של השריון, אם הוא יודע מאיפה המג"דים נמצאים. אז אמרתי לו, כן, אני יודע, במקרה אני יודע שכרגע אם המשמרות מתחלפות, זה גומר וזה מתחיל. זה היה בערך 2. בין 2 ל-3 היו מתחלפות משמרות. אחרי זה התחיל סיור חדרים. אתם לא תאמינו. אני הגעתי לחדר 3, ואני מסביר לו על החדר, על החוטנים, על צורת העבודה, ואני רואה שהעיניים שלו לא איתי. ופתאום אני רואה אותו שהוא מסתכל על הלוח, ואז קלטתי שהוא חיפש, אם אני ידעתי, מי האחראי במשמרת. ואני לא רוצה להגיד לכם שאם הייתי טועה, או שמורח לו סתם שם, בדרך כלל זה היה סוף. הוא נהג למשל להגיע לבסיסים, לשאול קצינים כל מיני שאלות, ואם מישהו ניסה לסבן אותו או למרוח אותו, מדיח אותו. לא מדיח, אבל זה לא היה נעים. הוא היה איש מאוד קשה, ואף אחד לא אוהב להיות מושפל. והוא דווקא את הדברים האלה. אם אמרת לו לא, אז זה לא, אבל מישהו ניסה לתת תשובה או לסבן או למרוח, זה היה הסוף שלו. הוא היה זוכר אותך לדורי דורות. ההלם שלי היה כשפגשתי פעם ראשונה את אלוף גזית, זו פעם היחידה, ואז הבנתי פעם ראשונה שחל מפנה. מה אתם שואלים אותי אם היום הייתי חוזר לאחור? אם הייתי היום חוזר לאחור, לא, אני חושב שבמרחק השנים כבר לא הייתי מתנהג כמו שהתנהגתי אז. הייתי מגיע לכל מקום שאני יכול רק בשביל לצעוק את מה שאני יודע. אבל בתת תקופה, איך אמר פעם יואל בן פורת, שהיה מפקד 8200, ששאלו אותו בוועדת אגרנט, למה במדיעות האלה לא הלכת לגולדה? הוא דרך אגב היה מקורב מאוד אישית לגולדה. הוא אמר, אני קצין פולני, אותי חינכו לא לעקוף. איך אתה, באמת, איך הרגשת מול, לא יודע מול קצין האמן, אבל מול הידיעות שאתה מעביר, ובעצם, שאתה לא רואה שבעצם מתייחסים אליה. לפחות בהתחלה, בהתראות הראשונות. תראה, אנחנו, בשלב ראשון לא הייתי מתוסכל, כי הייתי משוכנע מעבר לכל ספק שמטפלים בזה. אחר כך אני זוכר שהתחילה מלחמת ההתשה, ואפילו ראש אמ"ן הגיע למפקדה לדבר, פתאום הבנתי את גודל הברוך. אבל במהלך הלחימה עצמה, בימים הראשונים, לא הרגשתי תסכול, כי הייתי משוכנע, כמו רוב אנשי המרחב, הקצינים הקברים, שהחומר עובר ומטפלים בו כמו שצריך. שמוליק, מתי השתחררת מצה"ל? למעשה אני מילאתי 2 או 3 תפקידים של ראש מדור ב-8200. הייתי מיועד לקידום, מכל מיני סיבות לא מצאתי את מקומי בצבא. איזה דרגה סיימת? סיימתי כרב סרן. אני למעשה השתחררתי חצי שנה אחרי שקיבלתי את הדרגה, משהו כזה. רצו כמובן שאני אמשיך, שהציעו לי כל מיני מסלולים וכו' לקידום, אבל אני בשלב מסוים, גם מתוך תסכול וגם הבנתי שבמצב הפרסונלי של ב-8200, אני כרגע מיציתי את יכולתי. אני רק יכול לספר סיפור שבמסגרת מורשת אני מדי פעם מוזמן לתת הרצאות. והזמינו אותי לאולפן של 8200, ונתתי שם הרצאה, מה שאני עכשיו מספר לכם, לחיילים, לאולפניסטים שעומדים להתגייס. בשלב השאלות, אחד הבחורים שם שאל אותי איזו שאלה שממנה הבנתי שהוא חושב שאני איזה תת-אלוף. ואז אמרתי לו, תשמע, אני בסך הכל אומר לך את האמת, אני הגעתי לדרגת רב סרן, ראיתי שהוא נורא מאוכזב. ואז אמרתי לו, תשמע, אני
הגעתי לדרגה רב סרן, כי בזמני זו הייתה הדרגה המקסימלית שבן אדם יכול להגיע ב-8200 בעזרת כישורים. היתר זה פוליטיקה ואנטומיה. ואז מפקד הקורס בא אליי בריצה ואומר לי, איך אתה מדבר? יש פה חניכים, זה מה שאתה הולך להגיד להם לפני הצבא? אמרתי, שמע חבוב, אני אומר לך את האמת, אתה יכול לא להזמין אותי להרצאות הבאות. תגיד לי, אתם סיפרתם לנו בהזדמנות, בסיור שעשינו, שהיה שם הרבה מאוד מיזוגים, חתונות בין החבר'ה במודיעין. קודם כל אני הכרתי את אשתי במסגרת השירות הצבאי. היא הייתה חיילת שעבדה, מה שנקרא, באלינט. האלינט, צריך לדעת שהסיגנלים שנקלטים בבסיסים, יש קומין, שזה השיחות, ויש אלינט, שזה קליטה של אותות במקאמים והניתוח שלהם. היא הייתה חיילת שעבדה בתחום של האלינט. איפה זה? איפה ישבה? היא ישבה בבסיס בצפת. כן, אני הכרתי אותה. בגלל זה גם לא נסעת כמעט הביתה. לא, לא, לא. היא בשלב מסוים הורידו אותה לחזית המצרית ואני נשארתי. אחר כך העלו אותה בחזרה. אבל אני לא היחיד, יצאו המון זוגות, גם מהחותנים, גם מהקברים. אני גם הייתי בשלב שבגלל מצוקת כוח אדם, היה אז מפקד 8200 היה אלוף ענבר, שבזמנו הוחלט שיתחילו לגייס חיילות בצורה מסיבית ל-8200. ואני זוכר, אז שירתתי באותה תקופה, שירתתי באבו נידה. במסגרת הזה, הגעתי לאבו נידה. ואז הוא בא לאבו נידה בשביל לבדוק איך אפשר לקלוט את הבנות באבו נידה. ואז הוא אמר, אני זוכר שהוא קרא לקצינים, לשף ייצור ולי ולאלה, ואמר, אני מביא לפה בנות. אבל דיר בלק, אם אני אשמע דברים מפה, אני לא את הבנות אני מוריד, אתכם אני מוריד. וזהו, אני התחתנתי עם אסנת, והיא השתחררה, אני המשכתי להיות בקבע, השתחררתי למעשה ב-78. ב-78 השתחררתי והגעתי פה למושב מישר, והתחלתי לגדל פרחים. ולעסוק בדבוראות. וזהו. מילואים עוד עשית? עשיתי מילואים עד גיל 50. בגיל 50 רצו להעביר אותי לפיקוד העורף. ולמזלי, סגן של מפקד 8200, בני גלעד, אלוף משנה בני גלעד, זיכרונו לברכה, עבר על הרשימה של אלה שמיועדים, הסתכל, כבר לא הכירו אותי ב-8200, אז נתנו לי, העבירו אותי לזה, ואמר, פפרמן, על גופתי המתה, הוא נשאר ב-8200. ואז למעשה בגיל 51 הפסקתי לעשות מילואים, אבל היו קוראים לי לכל מיני ימי עיון, בשביל להחזיק אותי עד גיל 55. בגיל 55 פרשתי סופית. עוד משהו? ומדי פעם, הייתה תקופה, לפני 2-3, ופחות, אני מדי פעם מתנדב לימי מורשת. לא יותר מדי, וזהו. סיכום. סיכום. סיכום יפה מאוד. עכשיו תאבד את זה, ונראה איך יצאתי. תקשיב, הערת תחום שאנחנו לא מכירים. לא מכירים, רק שמענו. כן, כן. וזה מבט מאוד חשוב על המלחמה. כן, זווית מסוימת. כן. כן. אני זוכר כשהייתי אתה עוד משדר, מקליט? בטח. אני אספר לך סיפור, אתה אומר מבט. אני במסגרת המילואים שלי העבירו אותי לגדוד הנייד. 8200 היה אז גדוד ההזנה נייד, שהיה מתחבר לתרגילים האוגדתיים. ויום אחד זימנו אותי ל3 ימים לדרום, לא זוכר איפה, נדמה לי באזור דימונה, היה תרגיל שריון דו צדדי, אוגדה כנגד אוגדה. אני הגעתי לאוגדה ששיחקה את כוחותינו, ואמרתי, הקמן אמר לי, מה אתה יכול לעשות? אמרתי, תשמע, אני יכול לעלות על הרשתות של האוגדה הזה, יש פה גם למד א', אנחנו גם עבדנו צמוד עם למד א', גם בלחימה. אם אתה רוצה דברים מעניינים, תן לי לשחק קצת עם הרשתות של האוגדה
ששיחקה את האויב. הוא אמר לי, אתה יודע מה? הוא לא היה מודע לזה, ליכולות. המפקדי האוגדות, אני חושב שהם פעם ראשונה בחיים שלנו נתקלו במין דבר כזה. אני יכול להגיד לכם עוד דבר אחד, שהתרגיל התחיל בערך ב5 לפנות בוקר, בשעה 8 תורת הוא הסתיים. המפקד האוגדה קיבל את כל הרשתות, את כל המפקדים של האויב כביכול, את המיקום שלהם, את המהלכים העיקריים. למעשה התרגיל הסתיים, אבל הכוחות הרגלו בשטח עד אחרי הצהריים. מבחינת האוגדונר וההישגים שלו, התרגיל הסתיים. זה דוגמה למשל של תחום שלא היו מודעים לזה, ידעו את זה, למדו את זה, אבל זה הייתה הדגמה, מה שנקרא, על רטוב למה שההאזנה בצירוף למד א' יכולה לעשות. מסכמים, אני סוגר. רגע, תגיד הרבה תודה. מה? הרבה תודה על הרעיון. אמרתי. 100%. עכשיו נשתה קפה.